שמי אופיר פאר, אני יועץ משכנתאות פרטי ומלווה אנשים לרכישת דירה בחוכמה. מהי משכנתה הפוכה? שמעתם על זה פעם? תכף נספר לכם על זה. 8 שנים עבדתי בבנק אחד מהגדולים בישראל, אני מכיר את ההליכים מבפנים, לכן יש ביכולתי לעזור לכם לקחת משכנתה בצורה חכמה ונבונה. ונעבור לשאלתנו, מהי משכנתה הפוכה? משכנתה הפוכה מיועדת לבני 60 עד 120. משכנתה הפוכה היא משכנתה בה מקבלים סכום כסף חד פעמי לצרכים שונים, למעבר לדיור מוגן, להרחבת פתחי המעבר בבית, למעבר עם כיסא גלגלים, לפתיחת עסק לבן, לנסיעה לחוץ לארץ, לתת הון עצמי לילד לקנות דירה ראשונה בעצמו. כל מיני אפשרויות יש לנו במשכנתה הפוכה, אין הרבה שאלות, יש פשוט מעשים. יש משפט שאומר, אבא אחד יכול לפרנס 10 ילדים, 10 ילדים לא יכולים לפרנס אבא אחד. עצוב אבל נכון. תחשבו על הוריכם בגיל מבוגר, בני 80, 90, 100, 110, כאשר הם מגיעים למצב סיעודי, הצרכים מרובים, ההוצאות מרובות. במשכנתה הפוכה, הפתרון הוא אולטימטיבי. ניתן לקבל סכום חד פעמי, נגיד לדירה ששווה 1,000,000 שקלים, אפשר לקבל סכום של 500,000 שקל, 200,000 שקל, 100,000 שקל, כמה שתצטרכו, לממן את העובדת הזרה, וכל מיני צרכים רפואיים וטיפולים שצריך, וזהו פתרון. כאשר ילכו שני בני הזוג לעולמם, יהיה ליורשים חלון זמן של שנה, למכור את הדירה, להחזיר את המשכנתה על ידי כך שילקחו משכנתה של עצמם על הדירה שקיבלו בירושה, כל מיני דברים אחרים. אני יועץ משכנתאות פרטי, אעזור לכם בכל הבירוקרטיה, הטפסים, הניירת, השאלות והחקירות של הבנקים בנושא הזה, יפשט לכם את כל התהליכים ואעזור לכם לצלוח את זה בשלום ולקבל אישור מהבנק לכך. התקשרו אליי עכשיו, 054-713-7989, אופיר פאר, יועץ משכנתאות פרטי ומלווה לרכישת דירה, ייעוץ ראשוני חינם.